אז מה קורה חברים? היום אנחנו בעוד סרטון פורטנייט. אם אתם חדשים בערוץ, אני ממש אשמח אם תשימו לייק וסאב. היום אנחנו נעשה את אתגר הלוט דקה. מה זה אומר? מהשנייה שאנחנו פותחים תיבה, או לוקחים את הלוט שבה, יש לנו דקה לאסוף לוט. בואו נתחיל משחק בבטל רויאל. טוב, אז אנחנו באוטובוס. גילי, נוחתים בקפה קפה קפה קופה. קפה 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 קופה. קיפה קפה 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 קפה. זה רחוק. לא נורא. טוב, אף אחד לא ילחץ. כן, יהיה לנו. בואו ישר נרים את הדגל. אוקיי? זה הרעיון הכי טוב. יוצאת שם עלות ממש טוב. כן. ישר שאנחנו נוחתים נרים את אבל עושים חצי. מה? נוחתים... עושים חצי. כן. אבל אם יצא שתי פאמפים אז... לא יודע, בוא נראה מה יצא, בוא נראה מה יצא. גיל, נכון? קפה זה שם הכי טוב שהוצאנו פעם לפורטנייט. זה קפה פאקר. כן. למי אכפת מהפקטור? זה קפה. רגע, אבל... אנחנו לא מתחילים מהשנייה שאנחנו... טוב, כן, גילי. תלחץ ישר על הדגל. איפה הדגל? האמת לא. הדגל פה. אני משיג לוט. תתחיל עם הדגל, אני אתחיל להראות. אתה תהיה עם הדגל, תכנס את הדגל. 3 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 יש פה מישהו 16 20 21 22 23 24 גיל, יש לי כבר לוט טוב 25 26 יש פה פיזי 27 28 29 30 31 מיניגן יש פה לוט גרוע יש פה פצצות. תיקח את הפצצות 42 43 44 45 תתחיל לשבור את 47 את דרוני. 48 49 50 51 52 53 54 55 אני כבר עם לוט טוב 56 57 58 59 ו-60 יאללה גילי, יש לי לוט טוב, יש לי סנטיה, יש לך פעם? יש לי את הלוט הזה. לי יש ככה. יש לי יחסית לוט טוב. כן. וואו, אבל רגע, אין לנו מתקים. לא, יש לי 3 מתקים ולי יש ביג פוטים. יש לי 2 ביג פוטים. יש לי ביג אחד, יש לי 3 מתקים ופיז. בוא לא פוטים. יש פה גם פיז. פשוט אפשר לקחת 2. רגע, אפשר לקחת 2 פיזים? לא, אפשר. אבל אם אנחנו מוצאים פיז בעתיד, אז נתרנו. לך מותר לך. כן, לי מותר. אלא אם כן אני מביא לך. רגע, אני על 0, 0, 0, 0. כן, גם אני. בוא נחזור. לא, אני 40. אני 50, 59. טוב, יש פה עיריות, אני ממש בא לי... בוא, אתה גונב לי את כל העצים. ממש בא לי להראות את העיריות. טוב, יאללה, בואו נערוך את העיריות, אין לי כוח. כן, אני צריך טיפה בנייה. טוב, זה אני אשבור את האבן הזה ואז. טוב, אני אחצוב את העץ ההוא ואז. למרות שבניות טוב, זה אני חלשים. מה? אני באה. יש לי 200 בניות, זה קצת, אבל... רק שנייה, אני בונה, אני סוגר את זה. בברזל יש לי רק 50. בברזל יש לי 0. יש לי רק... יש לי 30... בואו, קנה. יש לי 30 בטון. לא בטון,
רגע, איפה היריון? אין לי מושג. מה? ואני רואה שם פניות. שם. אתה יכול להוריד את המוזיקה הנוראית הזאת? יואו, יש פה סנטר סגול! כאילו מישהו בכוונה לא לקח את הסנטר הזה, כדי שיהיה לנו רע. בשביל שאנחנו נסבול. כן, כדי שיהיה לנו רע. אוי, פאק. כן, אנחנו יכולים... רגע, בוא נראה אם אנחנו יכולים לקנות את הבוטים. כן, לקנות בוטים זה בסדר. יש פה קצת בניות. הנה לא, יריות, אפשר. גילי, הנה יריות. אני יודע מישהו את הסנטר הזה, סתם. כל היריות. רגע, אני נועה. בוא נהרוג אותו. לא. טוב, נו. יאללה. אני מעל, סע. טוב, אני עושה דריפטים מטורפים. סע ליריות כבר. שם, ואיפה היריות? שם. לכיוון הזה. לא. אוי. קצת קרוב. נו, תן בוס. סע מהר. אוי, אתה רוצה שאני אסע מהר? טוב, צא, זה אמור להיות פשוט. לא, ראיתי את המקום הזה. הנה, היריות פה. הנה, אתה רואה אותם? אתה רואה את היריות? כן. הנה, זה ממש פה, יש פה צעדים. עליי? 90? גם עליי. 90. וואן שוט. לגנוב או לא לגנוב? מת, סליחה תנא. או, אני מת. אל תמות. לא, אני מת. וואן שוט, יאללה, בוא. מת, אני אני גם לא יכולה לעשות את זה עכשיו. עכשיו לא יהיה לך לוט. סליחה. לא, יהיה לך לוט. לא, עכשיו זה מחדש, כי זה לא פייר, מתת. אני הולך להגיד. יש שם בית פאן. יהיה לך דקה לפתוח את כל ה... יהיה לך דקה לקחת לוט, כי זה לא פייר. לא, פשוט תיקח את הלוט שלך, כי לא לקחתי כלום. פשוט תיקח את הלוט שלך. כי זה לא פייר שעכשיו זה יהיה. למרות שיש פה 2 כאלה. שיוצא לך פאמפ סגול. רגע, את האלה שלהם מותר לנו לקחת. לא, אסור לנו. לא, את ה... נו, את הדבר הזה. איך קוראים לזה? נו, איפה הדברים שלי? זה איפשהו פה. זה איפשהו שם. בוא, אתה רואה אותי? הנה, פה. נראה לי. לא, זה לא הלוט שלך. לא, בדקתי את זה. טוב, נו, אז יהיה לך פשוט דקה לאסוף לוט. רגע, זה היה הלוט שלך זה? מה שפה? הנה. הנה. ורק את הפעם אני צריך, זהו. רגע, תיקח גם את זה. יש לי. סבבה. אבל אני אקח שיהיה לי 3. כן, גם לי יש לי. כרגע אנחנו במצב יחסית טוב. טוב, אז... יאללה, אני רק צריך 100 ברזל, ויש לי 50. מה? זה 11, סליחה. אני אחפש את הברזל של האנשים. יריות, רוצה ללכת? רגע, בוא. איפה המכונית? לא צריך. אסור לך לקחת, מה אתה עושה? אופס, נכון, שכחתי. אסור לקחת. שכחתי מהאתגר. רגע, נראה לי שהשירותים האלה מביאים... לא, יורים בנו. לא, זה לא בנו. הם שם. זה לא בנו. כן, זה האנשים האלה פה. איפה? אני לא רואה אנשים. לא, אבל אל תהיה עם המיניגן. המיניגן יחסית גרוע. איפה הם? הנה, פה. זה המכונית שלנו. זה לא. זה לא. אני מת! הוא ביסס אותי. לא!
ריססו אותי שתיהם יחד. וזה היה הסרטון להיום. אם אהבתם, שימו לייק וסאב. נתראה בסרטון הבא. יאללה ביי.